ויהי כחלות שלמה להתפלל אל אדוני את כל התפילה והתחינה הזאת. קם מלפני מזבח אדוני מקרוע על ברכיו וכפיו פרוסות השמיים, ויעמוד ויברך את כל קהל ישראל, קול גדול לאמור, ברוך אדוני נתן מנוחה לעמו ישראל, ככל אשר דיבר לא נפל דבר אחד מכל דברו הטוב אשר דיבר ביד משה עבדו. יהי אדוני אלוהינו עמנו כאשר היה עם אבותינו, אל יעזבנו ואל יתשנו להטות לבבנו אליו, ללכת בכל דרכיו ולשמור מצוותיו וחוקיו ומשפטיו אשר ציווה את אבותינו. ויהיו אשר התחננתי לפני אדוני קרובים אל אדוני אלוהינו יומם ולילה לעשות משפט עבדו ומשפט עמו ישראל דבר יום ביומו למען דעת כל עמי הארץ כי אדוני הוא האלוהים אין עוד. והיה לבבכם שלם עם אדוני אלוהינו ללכת בחוקיו ולשמור מצוותיו כיום הזה. והמלך וכל ישראל עמו זובחים זבח לפני אדוני ויזבח שלמה את זבח השלמים אשר זבח לאדוני בקר 22,000 וסון 120,000 ויחנכו את בית אדוני המלך וכל בני ישראל ביום ההוא קידש המלך תוך החסר אשר לפני בית אדוני כי עשה שם את העולם ואת המנחה ואת חלבי השלמים כי מזבח הנחושת אשר לפני אדוני קטון מאכיל את העולם ואת המנחה ואת חלבי השלמים. ויעש שלמה בעת ההיא את היכך וכל ישראל עמו עד נחל מצרים לפני
אדוני אלוהינו, שבעת ימים ושבעת ימים, 14 יום. ביום השמיני שלח את העם, ויברכו את המלך, וילכו לאהליהם, שמחים וטוב לב, על כל הטובה אשר עשה אדוני לדוד עבדו ולישראל עמו. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל.